שלום וברוכים הבאים למבזק המיוחד של אקסלנס השקעות. אני אבי קמחי, בואו נתחיל. חודש מאי, מלחמת הסחר נותנת את אותותיה על השווקים. רוב שוקי המניות הגלובליים סגרו את חודש מאי באדום כהה בהובלת וול סטריט, אסיה ואיטליה. זאת לאחר חודש אפריל שהצטיין מבחינת ביצועים. ברקע, מלחמת הסחר נותרת במרכז העניינים. טראמפ ממשיך להפתיע, והפעם מקסיקו על המוקד. השוק האמריקאי מגלם שתי הורדות ריבית בשנה הקרובה. השוק המקומי ירד באופן מתון יחסית לעולם, כשברקע נתוני מקרו טובים במשק ומנגד בחירות חוזרות, אשר משמעותן המשך האי-וודאות הכלכלית והפוליטית. מצורפת טבלת תשואות. בארצות הברית, תשואת אג"ח 10 שנים ארצות הברית המשיכה לרדת בחדות מ-2.5% ל-2.13%, כאשר השוק מאותת לפד להוריד ריבית. צפי השוק להורדת ריבית בספטמבר עומד על מעל 70%. באירופה, הנתונים השוטפים מאותתים על כך שהצמיחה בגוש האירו מתקשה להתאושש, וכי התעשייה ממשיכה להתכווץ בקצב מהיר, בעוד שענפי השירותים מתחילים לאותת על חולשה גם הם. השוק מגלם בהסתברות של כ-40% העמקת הריבית השלילית באירופה כבר בינואר 2020. זאת בין היתר על רקע פרסום פרוטוקול הבנק המרכזי שתיאר איבוד אמון של חלק מהמשתתפים בהתאוששות האינפלציה. בישראל, חרף התגברות הערכות לעלייה נוספת בגרעון התקציבי בחודש מאי והתגברות אי-הוודאות הפוליטית, חברות דירוג האשראי הבינלאומיות אינן מתרגשות מהקדמת הבחירות בישראל. S&P ציינה בסוף השבוע כי כלכלת ישראל תשרוד את בחירות הבזק הקרובות. במודי'ס ציינו כי חרף עליית הגרעון התקציבי בשנת 2019, הממשלה הבאה תבצע, ככל הנראה, התאמות פיסקליות לצורך הורדת הגרעון, וחברת הדירוג פיץ' ציינה כי הקדמת הבחירות רק תדחה את הצעדים הפיסקליים לריסון הגרעון. ברבעון הראשון צמח המשק ב-5.2% והתוצר של הסקטור העסקי נסק ב-5.8%. נראה כי גם הרבעון השני צפוי להציג צמיחה סבירה למדי. כך עולה מנתוני המדד המשולב, אשר אמור להיות מתואם עם התוצר העסקי. התעשייה המקומית התרחבה בחודש מרץ ב-1.3% ביחס לחודש הקודם, ובסיכום הרבעון הראשון ב-4.5%, נתוני מגמה בחישוב שנתי. בנוסף, שיעור האבטלה ירד ל-3.8%. ניתן לראות בגרף שכבר מספר שנים המשק שומר על מומנטום קבוע למדי. עד כאן המבזק המיוחד שלנו. אקסלנס השקעות מאחלת לכם יום פורה ומוצלח.